ציבור גדול ויקר. אני רוצה בימים האלה, ימי הסליחות, לבקש מכם סליחה על זה שאתם בכלל צריכים להיות פה. אתם הלכתם לקלפי, אתם הצבעתם כמו שמצביעים במדינה דמוקרטית, על כל פתק שהכנסתם לקלפי היה כתוב בצורה הכי ברורה, תיקון מערכת המשפט. אתם לא אמורים להיות פה. אתם אמורים לשבת בבית ולוודא שמה שאתם הצבעתם זה מה שקורה. אבל יש במדינת ישראל אנשים שלא מסוגלים לקבל הכרעה דמוקרטית. הם צועקים בראש כל חוצות דמוקרטיה, אבל הם בעצם צועקים דיקטטורה. ובגלל זה אתם נאלצתם לקום ולצאת שוב ולהגיע לפה הערב. ואני רוצה להבטיח לכם שאנחנו נכבד את הפתק שלכם. אנחנו נכבד את ההכרעה שלכם, ואנחנו נכבד את הדמוקרטיה. ואתם צודקים כשאתם דורשים משילות. אתם צודקים. במדינת ישראל צריכים... ציבור יקר וחשוב, אנחנו באנו לכאן כדי להבהיר שגם אם אלף פעמים, גם אם אלף פעמים יקראו לדיקטטורה דמוקרטיה, אנחנו לא נשכח מהי דמוקרטיה באמת. אנחנו לא נשכח מה הבוחרים שלנו שלחו אותנו לעשות, ואנחנו בעזרת השם נביא את מה שאתם שלחתם אותנו להביא. תודה רבה ושנה טובה.